בגמרא בברכות למד דלת שנינו שהמתפלל צריך לכוון ליבו בכולן, דהיינו בכל הברכות, ואם אינו יכול לכוון ליבו בכולן יכוון ליבו באחת, היינו בברכת אבות. אם לא כיוון בברכה הראשונה לא יצא ידי חובה. השאלה אם לחזור ולברך עוד פעם להתפלל מחדש או לא, אם הוא יודע שהוא לא יוכל לכוון גם בפעם הבאה לא, אבל אם הוא יודע שכן יחזור. אבל העצה היא פשוטה, לשים את האצבע מההתחלה ולהתקדם לאט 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 לאט, להבין פירוש המילות מה הוא אומר וכו'. בהיינו שיכוון בליבו פירוש המילים שמוציא בשפתיו, ויחשוב ששכינה כנגדו, פשיטה, אמר החפץ חיים זכר צדיק לברכה, לא צריך אפילו לחשוב ששכינה כנגדו, שהרי פירוש המילים ברוך אתה אין אומרים אתה אלא למי שעומד נגדך. שאומרים אתה זה בלשון נוכח בגוף ראשון, אתה. אז אם אומרים ברוך אתה, עם מי מדברים? אז יש מישהו שנוכח לפניך, זו השכינה. אז צריך שיכוון פירוש המילים שמוציא בשפתיו יחשוב ששכינה כנגדו. והחפץ חיים אומר, פשוט, הרי אתה אומר ברוך אתה. ואין אומרים אתה, אלא למי שעומד נגדך. וכבר היה מעשה. הגאון רבי יהושע השל ברים, זכר צדיק לברכה, ישב בסוכתו, וגדולי ירושלים, רבנים, מרביצי תורה, חסידים, אנשי מעשה, עלו ובאו להתבשם מאמרותיו ולקיים מצוות הקבלת פני ריבו ברגל. בתוך כך נכנס בחור נבוך, ניכר עליו שהוא בעל תשובה טרי, הגיע לשאול שאלה אבל נרתע, ראה את כל האנשים. אז הוא אין לו פנה ואמר לו, במה אפשר לעזור לך? אמר לו, לא נעים, אני אחכה עד שהמקום יתפנה. הרב חייך, אם כך תיאלץ להמתין עד השמורת הבוקר. אבל אם זה אישי, פרטי ודוחק, אני אצא איתך חוצה. לא, לא, חלילה. ואז הגיע להחלטה, לא יבוש מפני המלעיגים, ואמר, באתי לבקש עצה, קשה לי עם התפילה. כל הגבות הורמו, העיניים ננעצו, והרב חקר, מה בדיוק קשה? האם קשה לך עם זמניה? עם הכוונה? אתה מתקשה להאמין שהיא תתקבל לפני הבורא? כתוב כי שומע תפילת כל פה ברחמים. לא, אומר הבחור, קשה לי עם האתה. והסביר, איך אפשר לפנות כך אל בורא עולם? הלא אל הרב פונים בלשון נסתר בגוף שלישי, כבודו. ואל הקדוש ברוך הוא פונים כחבר? קשה לי עם זה. כל המבטים המשתאים הפכו למבטי הערכה והשתאות. אשרי מי שזה הקושי שלו בתפילה. והרב ענה לו בהתרגשות. אכן, לרב פונים בלשון נסתר, אבל לאב פונים בלשון אתה. זאת התשובה. אנחנו נוהגים היום גם שלאבא לא פונים בלשון נוכח. אבל הוא אומר לו, לאבא פונים בלשון אתה. וזה לשון של קרבה.
ומי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. מי גוי גדול? גוי זה עם. מי עם גדול כמו העם שלנו, עם ישראל, אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. אתה ודאי שאנחנו אומרים, אנחנו גם אומרים אלוהינו, הוא אלוהים שלנו, אלוהי ישראל הוא נקרא. הוא אלוהים שלנו בפרטות, יעקב חבל נחלתו, אנחנו חלק אלוקה ממעל, שלא בדומה לשאר העמים. וזה מחייב כל כך. ובואו נתבונן. בלעם היה נביא של האומות. השגתו השתוותה בבחינת מה להשגתו ונבואתו של משה רבנו אבי הנביאים. כשבאו לבקש אותו לקלל את ישראל, נראה אם תשימו לב עכשיו את השוני. הוא ענה, אם ייתן לי ולק, מלוא ותו, כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני אלוהי לעשות קטנה או גדולה. אחר כך השם מנע אותו, לא תלך איתם, והוא השתוקק ללכת למרות שהשם מנע אותו. ולמדנו שבדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכין אותו, לך עם מים. ואחר כך המלאך עמד לו לשטן בדרך, אולי התעשת ולא התעוטט, לא הבין את האיתות והמשיך, והוסמה חכה בפיו. הוא בא לקלל ונמצא מברך. הוא בא על כורחו ברך והוכיח אותו בלק. אומר לו לקוב, אויבי קראתיך. והנה ברכת ברך. מה אתה טיפש? אני מזמין אותך לקלל אותם ואתה עומד לי פה ומברך אותם? מה עובר עליך? ענה לו, הלא גם אל מלאכיך, השלוחים שלך, אשר שלחת אליי, דיברתי למור. אם ייתן לי ולק מלוא ותו כסף וזהב, לא אוכל לעבור פי אדוני לעשות טובה או רעה מליבי. הרגשתם שינוי בפסוקים? מה? מה? אתם אומרים קטנה או גדולה, ואחד אומר מליבי, ומה אתה אומר? חסר אלוהי אשריך. בפעם השנייה הוא כבר לא אמר אלוהי. כותב רש"י, כאן לא נאמר אלוהי כמו שנאמר בראשונה. למה? לפי שהוא ידע שנבאש בקדוש ברוך הוא ונטרד. הקדוש ברוך הוא כבר הרחיק אותו, סלד ממנו, והוא נבאש בעיניו. לכן הוא כבר לא אמר אלוהי. גם כשנתן לבלק את העצה המושחתת להחתית ישראל בבנות מואב, אמר לו, אלוהיהם של אלו שונא זימהו, והוא יעניש אותם בחומרה. לכן תפתו אותם בבנות מואב. ולמה אמר אלוהיהם של אלו? הרי הוא נביא וידע שהשם הוא האלוהים ואין עוד מלבדו. כאילו יש עוד אלוהים אחרים. מה אתה אומר אלוהיהם? מה עוד יש? מאיפה אתה מקבל את הנבואה? הרי אתה יודע. כתב התורת חיים
אותו דבר כמו רש"י, לפי שידע שנבאש ונטרד ממנו יתברך, ואינו עוד אלוקיו. כיוצא בזה מצינו במדרש תנחומה, שכאשר בא עידו הנביא להוכיח את ירובעם בדבר השם, ונתן אות למור, שהמזבח שירובעם מקטיר עליו לעבודה זרה, ייבקע והדשן שעליו יישפך. וכן היה, שלח ירובעם ידו לאמור, תפסו, והצביע עם היד שלו עליו, שיאסרו אותו, ותיבש ידו, התייבשה היד שלו, לא יכול להחזיר אותה אל חיקו, ירובעם, מופת, מופת. ויען המלך ירובעם, ויאמר אל איש האלוהים, אל עידו הנביא, חל נא את פני אדוני אלוהיך, והתפלל בעדי, ותשוב ידי אליי. אז הוא אומר לו אלוהיך, ולא אומר אלוהי. כי באלו פנים יכול לקרוא לו אלוהי, אם הוא עומד ומקריב על גבי המזבח, לעבודה זרה, יכול לקרוא לו אלוהי. עכשיו נגיע אלינו. מה איתנו? האם לא עברנו על רצונו של מקום? האם לא אסר ואנחנו פרצנו גדר? האם לא ציווה ואנחנו התרשלנו? האם לא שלח לנו איתותים שכאלה נופל עליהם באמצע השבת, חלע מהתקרה? וכמה התעלמנו? ואם כן, באלו פנים אנחנו קוראים אותו אלוהי, עומד ומקריב על גבי המזבח, ממשיך לעבור על רצון הבורא וקורא אותו אלוקיי? איך זה? אז איך אנחנו אומרים? אבל מה נעשה? זו מטבע שתקנו חכמים בברכות, שכל יהודי, בכל מצב, באיזו דרגה שיהיה, פותח ואומר, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם. תבעו לנו מטבע חכמים, יהודי בכל מצב מברך את זה. ואלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, ומודה אני לפניך, השם אלוקיי. אז מה הסבר בזה? התרחקנו, לא התנתקנו, למדת משהו. אבל תשמע עכשיו דבר חדש. הרי זו קבלת עול מלכות שמיים מחודשת. מה שהיה, היה. מכאן והלאה הולכים בכפיפות קומה לפני השם אלוקיי. אתה הולך להגיד, השם אלוקיי, תחשוב רגע, מה אתה מדבר? זה אלוקיי או לא אלוקיי? האם נבאשת בעיניו או לא? מה אתה בלעם? מה אתה ירובעם? אז מה שהיה היה, מעכשיו חושבנת הבא. מעכשיו מקבלים ללכת לפני השם בכפיפות קומה ולקיים רצונו ולעשות כל מה שצריך באהבה וביראה. אמן. רבי חנניה אומר הגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל, לפי כוח ריבונו של עולם, שנעמור עלינו, חפש למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.